מה זה, הוא מצלם אותנו, זה לא פייר. אף אחד לא מצלם את עיניים. לא, הוא מצלם אותנו. בלי וידאו. מצוין. לעצום עיניים. לא, זה מפחיד. לעצום עיניים. זה פחד. תמשיכי, לא להפסיק, אוקיי? שוב, זה לא משנה עכשיו אם קצת התבלבלתי ברצף, להמשיך, אוקיי? לעצום עיניים. לעצום, אתה באת רגע. זה כאן קנטוני. זה ריבקה בלי לעצום. לעצום עיניים. זה להתרגל. אז זה כולכם שבוע, זה... יש אנשים שמטפסים על הרים, יש אנשים שצומחים מגבהים, יש אנשים שרוכבים על סוסים, ויש כאלה שגומעים מרחקים, אבל אני אוהב להיות בבית, עם התה והלימון והספרים הישנים, כן אני אוהב להיות בבית, עם אותה האהובה ועם אותם ההרגלים, אוהב להיות בבית. יש אנשים שצדים נמרים, יש אנשים שדולים פנינים, יש אנשים שבונים מגדלים, יש כאלה שצמים חודשים, אבל אני אוהב להיות בבית, עם התה והלימון והספרים הישנים, כן אני אוהב להיות בבית, עם אותה האהובה ועם אותם ההרגלים, אוהב להיות בבית. יש אנשים שתמיד מחפשים, יש אנשים שתמיד מגלים, יש אנשים שהולכים בגדול, לא מוותרים ורוצים את הכל, אבל אני אוהב להיות בבית, עם התה והלימון והספרים הישנים, כן אני אוהב להיות בבית, עם אותה האהובה ועם אותם ההרגלים, אוהב להיות בבית. יש אנשים שמטפסים על הרים, יש אנשים שצונחים מגבהים, יש אנשים שרוכבים על סוסים, ויש כאלה שגומעים מרחקים, אבל אני אוהב להיות בבית, עם התה והלימון והספרים הישנים, כן אני אוהב להיות בבית, עם אותה האהובה ועם אותם ההרגלים, אוהב להיות בבית.
וכל הכבוד דודי! אביחי, איך המרגש? חמודים אתם. דבי! חמודים, אתם נהנים? כיף לכם? אני גם רוצה! תעלה אבל. קפצת טבע.